מיום רביעי בערב, בסביבות שעה 8, 9, הבן שלי רצה לנסוע לחיפה, ביקש מהחברים שלו להוריד אותו לתחנה, שם אותו בתחנה ובא איזה אוטו לקח אותו, ומאז נעלמו עקבותיו. אני התחלתי להתקשר אליו, הטלפון פתוח לא עונה, המשכתי להתקשר עד הבוקר, אני המשכתי להתקשר, אבל בסביבות 12-1 ככה הטלפון שלי נסגר לגמרי. אני התחלתי להתקשר לחברים שלו לשאול מה, נו, אף אחד לא ידע עליו כלום, אין, עד עכשיו אין שום מענה ממנו. ומישהו מהצבא בכלל מתעניין בכם? מישהו מנסה לעזור? את האמת, אף אחד לא מתעניין בצבא. עכשיו ברגע שהוא נהדר, אף אחד לא התקשר אליי מהצבא. אבל איך הצבא ידע שהוא נהדר? אני כבר הודעתי למשטרה והתקשרתי ושמתי תלונה במשטרה בדיוק למחרת בצהריים. המשטרה אמרו לי שהטלפון שלו במעקב. הטלפון שלו, המשטרה אמרו לה, הטלפון שלו נסגר בשעה 12:06 חצות בלילה. יש לך איזה מחשבות מה הוא עושה כרגע, לאן הוא, מה קרה בדיוק, יש לך איזושהי הערכה? את האמת, אין לי שום מחשבה, יש לי את המחשבה שזה הבן שלי, לא שם שלי. מה אני אגיד לך, איזה מחשבה? אתה יודע, הוא רב עם איזה מישהו, הוא השתכסף עם איזה מישהו? לא, אין שום אויבים, ילד נשמה. נשמה, גם בבית הוא בסדר גמור. הוא ניסה לעזור לי, הוא עוזר לי. יש לנו מצב משפחתי מאוד גרוע, אז בגלל זה ניסיתי לעזור לו בכל מיני דרכים, הגעתי לי לכמה בסיסים, את האמת עזרו לי. כדי לשחרר אותו? על מנת שקודם כל לקבל איזה תמיכה, משהו שהמצב שלנו ממש, אני בן אדם חולני, שהיה לי אירוע מוחי, סכרת, כל מיני, הרבה בעיות, ונפלתי כמה פעמים, אז הוא ישב לי ידים ואני אעזור לך, ואת האמת הוא עריק, תדע, אני כבר אומר לך. עריק בזמן הסיבה של הבית, לא עריק בזמן משהו אחר, לא שלא רוצה להתגייס, אלא הוא רוצה, המצב מאוד גרוע בבית. אני נכה צהל, פנסיונר מהמשטרה עם אחוזים נמוכים, ביטוח לאומי עם אחוזים נמוכים, אז את המצב ממש גרוע על הפנים, אז אבל כנחלתי כמה פעמים מהסכרת בבית, אבל לאבא, אני לא אעזוב אותך, מה שיהיה המצב. מה אתה עשית בצבא? חייל חי"ר. התגייסתי בשנת 70 עד 73. אחרי זה נכנסתי לקבע במשמר הגבול, הייתי 8 שנים, נפצעתי ויצאתי לפנסיה, 28%. הוא כל יום היה חוזר הביתה או כל יום היה ישן בבית? כן, כל יום בבית. הוא יוצא בשעה 6 בבוקר עד 8 בערב וחוזר הביתה. אוכל ויושן, זה משהו איזה. את האמת אני לא יכול להגיד לך עכשיו המשטרה, עד עכשיו אין לה, אני חושב שאין לה מדע בכלל המשטרה, ועד עכשיו לא עשו כלום המשטרה, יכול להיות שאין לה מדע, או שהם מחכים למשהו, לא יודע, מחר אנחנו במפעל, נתחיל לחפש מחר דרך המשטרה. תודה לך, תודה לך. כל טוב שבאמת תמצאו אותו בקרוב מאוד. תודה, מקווים, אינשאללה, ביי להתראות.